Are you guys ready? Yeah. Couldn't be more ready. היום אנחנו בפרק מיוחד ושונה מכל שאר הפרקים. אנחנו בסיום עונה שנייה של הפודקאסט. היי. ולכן החלטנו לעשות משהו אחר, לעצור ולהסביר את מה שעומד מאחורי הפרויקט המיוחד הזה. איך נולד הרעיון של הפודקאסט? מי זו בכלל עמותת ילדים בסיכוי שעומדת מאחורי היוזמה הזאת? וגם לדבר על האתגרים שעלו במהלך העונות, וכמובן על ההצלחות והרגעים המרגשים. במדינת ישראל יש כ-140 פנימיות ועוד כ-250 כפרי נוער, ישיבות ואולפנות. ילדים וילדות שלכולם דבר משותף אחד, הם לא גרים בבית אלא בפנימייה, והפנימייה היא הבית בשבילם, לטוב ולרע. אלפי הילדים המתחנכים בפנימיות מגיעים בשלב מסוים לבגרות, ועוזבים את הבית הזה. ושם מתחילה ההתמודדות החדשה, להשתלב כשווים בחברה הישראלית. ספרים ומחקרים בנושא נכתבו ופורסמו, אבל מעולם לא סופר הסיפור שלהם באופן גלוי. בקולם, בשמם, בחוויה שלהם. בפרקים הבאים הם מנסים לענות על שאלות של זהות, יכולת, אתגרים, דימוי וגם סתם לשתף בהצלחות. אז מי הם ומה הם אומרים? אנחנו מזמינים אתכן ואתכם להאזין לפודקאסט שכל כולו יצירה של צעירים וצעירות במסגרת תוכנית הבוגרים של עמותת ילדים בסיכוי. אז התכנסנו כאן ארבעתנו, האנשים שהיו מול המצלמה וגם מאחורי המצלמה. אז שלום ללינוי. ואיזה מזל. שהיו מאחורי המצלמה. מזל מאוד. אז שלום ללינוי, שהייתה החלוצה של הפודקאסט. שלום. ושלום למור וערן, שהבלו את הפודקאסט מאחורי הקלעים. שלום, שלום. ברכה. וגם בפנים, אחרי ערן. וגם עשה בפנים. חלק. ושלום מילה, איזה כיף שאת פה. זה כיף שאנחנו, מה שנקרא, we're back. We're back ממש, together. ביחד, איחדנו את זה שילוב כוחות, אז תהיו מוכנים. כן. כאילו ממש חזרתי מחופשת לידה. איזה כיף. כיף להיות פה. יאללה. אז תקשיבו, ככה לפני שאנחנו נתחיל ונצלול, יכול להיות שזו פעם ראשונה שלכם שאתם מאזינים לנו, אז אנחנו רגע שנייה נעשה הצגה עצמית, כל אחד שנייה יגיד מי הוא, מה הוא, איך קשור לעמותה, וקצר, בסדר חבר'ה, לא קצר. ערני, בבקשה. אני עובד בעמותה X שנים, ואני מלווה היום את הדירה בעפולה, ובנוסף אני עסוק בכל מיני פרויקטים נוספים, אחד מהם זה הפודקאסט, היקר לליבי. אני מור. אני בדרך כלל יושבת מאחורי המצלמה, וזה אזור קצת יותר נוח, למרות שאני ממש שמחה גם להיות היום כאן. אני עובדת סוציאלית בהכשרה שלי, אני עובדת בעמותה לדעתי כבר כמעט 5 שנים. אני עובדת סוציאלית יותר, וזהו, כאילו יש עוד הרבה דברים, אבל... אוקיי, בעמותה אני גם אחראית על תחום ההתנדבות, אבל אני גם רכזת חברתית בתוכנית הבוגרים, שדיברנו עליה לא מעט בפרקים האחרים, והפודקאסט הזה, זה אחד הפרויקטים החשובים שהם סוג של בייבי כזה, שצמחו מתוך תוכנית הבוגרים, ויש כאלה שיגידו שאני המנהלת. הדגולה, המנהלת הדגולה. והגדולה. ביקשנו שתגיד, הגדולה והדגולה. כל מי שרוצה להתנדב בעמותת ילדים בסיכוי, תראו איזה פנים יפות יש לכם לדבר הזה. She's the address. נו. ואני הילה, הצטרפתי לפודקאסט לחלק מהפרקים וראיינתי אותם, ואני כמובן צעירה של העמותה ובוגרת, והייתי גם בדירות, ואתם מוזמנים גם להאזין לפרק שלי ולשמוע עוד. בדיוק. אז אני אותו כנ"ל, סתם. אני לינוי. אני גם הייתי צעירה, שנינו באמת היינו באותה דירה, בהוד השרון. אנחנו בגדול גם צעירות של העמותה, ועכשיו אנחנו מתנדבות בעמותה. אנחנו לא בעצם מלוות על ידי העמותה, כל שאנחנו עושות בעמותה זה כבר, אנחנו די בוגרות. וזהו, זה כיף חיים להיות פה. שנתחיל? כולם מוכנים? כוס מים, רגועים, שתיתם, אכלתם. מהמם. אז היום גם כי אנחנו בלתי נסבלים עם זמנים, אין לנו את זה, ניסינו לעשות איזשהו ככה מסודר, וזה לא אנחנו פה, הוא שוטר את הלין, בסדר, גייז? כאילו זה לא, אין פה, אין סדר אצלנו. אז היום אנחנו נעשה משחק כיף, הכנו שאלות, הכנו כרטיסיות, כל אחד ישלוף שאלה בתורו, נענה עליה, אפשר להתפרץ, תרגישו חופשי, בסדר? כאילו מי שלא מתפרץ, מוזמן לצאת מכאן, אני מבקשת. להקליל, בסדר? גם תקשיב, אתם שמים לב שזה כמו כיתה אני מדברת? כי אפשר שנייה לדבר, סתבות פנים. תגידי משהו. היי, משהו. כן, אפשר? כן. חכי, לאט לאט. אין לי טיים, לא. מתחממים. כן, כי זה לא נעים לי לדבר פה לבד, כאילו אני... זה פתאום תפתחי בשאלה ראשונה. הקלעים ישר לתוך המצלמה. תקשקשו. שמישהו יצליח לעצור אותנו אחר כך. אז יאללה, אז ברשותכם, שאלה ראשונה אני אפתח. שתבינו גם איך זה הולך, בגדול פשוט פותחים שאלה וזה הכל. אז יאללה. קל, נכון?
מאוד. אז השאלה הראשונה שלנו, הראשונה היא כזאת. אם מישהו הגיע עכשיו לפרק הראשון שלו בכיבוי אורות, למה כדאי לו להישאר? כי אין עוד פודקאסטים כאלה בעולם. בעולם אין שום פודקאסט, שומעים אותי, אני מקווה, זה צריך שישמעו טוב. אין שום פודקאסט בעולם שצעירים שהיו בתוך פנימייה מספרים, בתוך מסגרת חוץ ביתית מספרים בקולם, בשם שלהם, כמו שערני אומר, כל פרק. מה זה הדבר הזה? איך חווים את זה? איך אפשר לדבר? זה מרתק, זה להאזין לסיפור של מישהו, לצלול לתוך העולם שלו, גם בתור הצעירים בפנימיות וגם אנשי צוות שיודעים, זה מטורף, זה באמת לצלול לתוך מוחות של אנשים, זה נותן מלא השראה, אולי לא לנו שאנחנו, לא, גם לנו. מותר לי לענות על אותה שאלה? ברור. אני חושבת שבפודקאסט הזה יש זהב, גם בשתי מובנים, גם במובנים של לעשות שינוי, כאילו דווקא מתוך המקום של להבין מה הצורך, מה אותם ילדים צריכים, גם כבוגרים וגם כממש ילדים בפנימייה, וגם זהב לנו, לאנשים שאולי לא יכולים לעשות את השינוי, אבל זה יכול להשפיע עלינו לטובה, ולעורר המון המון השראה, וכוח גם אני כמראיינת, כאילו סיפורים ששמעתי שהם לא כאלה שונים משלי, והם אמנם כן שונים, לא שונים, גם אני קיבלתי השראה והמון אומץ ותקווה. וזה בעיקר מעניין, באמת, אני כאילו, מבחינתי ההיילייט זה שזה מעניין, כאילו. וואו, אשכרה, אנשים חיים את החיים האלה. ממש. כאילו, לנו זה נשמע נורמטיבי לי ולך, כן, אבל אני יכולה להגיד, הנה תראו, נגיד, אני הייתי בחופשת לידה, אז היו כמה פרקים שהילה הקליטה, זאת אומרת, הילה ראיינה, ואני לא הייתי לא בחזרות, לא בעבודה עליהם, לא בזה, והאזנתי אליהם מהצד, אז הפעם אני באה גם בתור מאזינה, ואני חייבת לומר שבדרך לפה האזנתי לפרק האחרון של האפוטרופסות של העמותה, ובכיתי, זאת אומרת, ואני לא בן אדם שבוכה, לא בכיתי, לא בברית, לא בחתונה, אני לא בוכה. פרק האחרון עם אבנר ודורל, תיכנסו לשמוע אותו. מדהים, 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 מדהים. בקיצור, זה מרתק, מרתק. אתם רוצים להוסיף משהו על השאלה? כן, אפשר. חיכיתי, סתם. לא, האמת שאי אפשר, כאילו, באמת אין מה להוסיף על מה שאתם אומרות, אבל אני חושבת שזה עוד יותר ממחיש למה זה חשוב, כי זה הכל שלכם, ואתם יודעות להגיד את זה הכי טוב. ובאמת לא משנה כמה אנחנו אנשי מקצוע, כמה אנחנו, כמו שערן אומר גם בפתיח של כל הפרקים, כמה נקרא וכמה נלמד על זה באוניברסיטה, זה לא דומה ללשמוע את הדברים האלה, את הקול שלכם. גם של המרואיינים, וגם תמיד כאילו בהכנות לפרקים היה ברור שזה צריך להיות שאלות שמסקרנות אתכם, כי כאילו כל הנקודת מבט שלכם, גם כמראיינות וגם כמרואיינים, היא הרבה יותר מעניינת. ואין כאלה. יש הרבה פודקאסטים, אין כאלה. נכון. מורי, השאלה הבאה, מצחיק שענית, כי השאלה הבאה היא מופנית אלייך. רגע, ערן לא ענה, הוא רוצה לענות גם? לא, אני יוצא. אוקיי. משחקים במשחק. חבל שאין ניקוד, אני רוצה לנצח. לא להכניס תחרות לעניין הזה. אני תחרותית, מה אני אעשה? לא להכניס תחרות לעניין הזה. אז תכף המשחק יהיה הוגן, אבל כרגע הוא לא, כי השאלה הבאה היא מופנית אלייך. אוקיי, אני מקריאה גם. זה בטח. למה כיבוי אורות בכלל קיים? אוקיי, שאלה מפתיעה. טוב, זה נולד כי רצינו לעשות איזשהו פודקאסט, הבנו שזה כלי כבר כמה שנים טובות, אבל שזה כלי שבקלות מאוד אפשר להפיץ בשורה רחבה, וזה היה איזשהו רעיון כללי, ואז ערן גם הביא את הרעיון, כאילו בתוך שיחה עם הפורום מנהיגות, שזה צעירים שמתנדבים כדי לפעול למען צעירים כמוהם בעמותה, חשב לעשות פרק שלהם, ואז כששמענו את הפרק שאת ושון עשיתם איזשהו פרק ניסיוני כזה, וכששמענו את הפרק זה היה ברור שאתם זה משהו אחד שיש מלא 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 פודקאסטים, באמת, אבל הערך שלנו אולי, או משהו כאילו יכול להבדיל את הפודקאסט הזה, זה שזה שלכם, שזה של צעירים. שזה בכל של צעירים. את רוצה להוסיף על זה? אני במשך שנים ראיינתי צעירים לתוכנית, מאות, אני יכול להגיד מאות צעירים, מאות סיפורים, והיה לי חלום איכשהו, מתישהו, כי מכל סיפור אני קיבלתי המון כוח. לפעמים הייתי יושב ואומר, וואו, איך הוא או היא עברו את זה, והם עדיין יושבים פה בשביל לספר. והיה לי חלום שזה יישמע, והפודקאסט כאילו התלבש בול על הנקודה הזאת. וואו. האמצעי, פתאום מצאנו את הדרך לעשות את זה. היה משהו שחסר בשיח של בוגרים, זאת אומרת של צעירים אל מול הבוגרים שבשבילו הפודקאסט הוא עלה, זאת אומרת, היה משהו שלא שמעו, קול שלא שמעו? בתוך כדי הפרקים? לא תוך כדי הפרקים. שבמחשבה להעלות את הפודקאסט, מה הייתה השאלה בדף? זאת הייתה השאלה. למה הפודקאסט? אם יש איזה, מה לא נאמר, כאילו, בתחום הזה, או בציבור, או בזה, על האוכלוסייה הזאת? לא, כי לא תמיד נאמר, אבל לא על ידי
האנשים עצמם. זאת אומרת, מדריכים סיפרו ושינשינים סיפרו ופרופסורים סיפרו ועובדים סוציאליים. אף פעם לא היה את האומץ, כי זה תמיד התלווה לאיזשהו... גם כשהיו אומרים, טוב, אנחנו רוצים לשמוע את הסיפור שלו, והסיפור הזה ילך לעיתון, ואז אתה לא יכול לערוך אותו, אז אתה מפחד מה... היה פחד לספר את החלק הצהוב, כי זה מה הסתבר, בהתחלה חשבנו שזה מה שאנשים רוצים לשמוע, אבל כשאתה מוריד את החלקים הצהובים, זה נשמע הרבה יותר אותנטי, הרבה יותר אמיתי. מה הכוונה בחלק הצהוב? שחיפשו לספר, לשמוע האם, לא, האמא שלו זונה, ואבא שלו כזה, ופה ושם, ואת החלקים האלה. זה מה שאנשים, כשביקשו מאיתנו להביא צעירים שיספרו, חיפשו את החלקים האלה, כי אמרו, זה יעורר, זה יגרום לו לתרום, זה יגרום לו לעשות. וזה לא נכון, כי יש את החלקים של הצעירים עצמם, מה שהם עשו, צעירים וצעירות, סליחה. מה שהם עשו, איך הם התמודדו עם זה, והתפאורה או הסיפור מסגרת פחות חשוב. וזה היה המקום להשמיע את זה. אני חושבת גם שלא נשמעים הדברים הקטנים. כאילו, זה לפחות משהו שלי נורא בלט בפרקים, שאולי דברים גדולים כזה, איכשהו מדוברים, אבל סתם, תן את זה פשוט דוגמה. נגיד, מהפרקים הראשונים, בפרק הראשון שדיברת על הסנדוויצ'ים לבית ספר, על זה שנמאס כל יום אותו כריך, או על החולצות שלא היה, לא זוכרת בדיוק מה, אבל כאילו זה הדברים הקטנים שאני חושבת שכאילו בכלל לא, מי חושב על זה בכלל? וזה איזשהו משהו משהו שיכל לעשות שינוי או שעושה שינוי. כן, וזה דברים אני לא יודעת אם הם נשמעו, אני לא יודעת מי יודע, אני לא שמעתי את זה, ואני מכירה אתכם כבר כמה שנים, כאילו זה דברים זה העלה לי למודעות, דברים שלא... מדהים. שזה כאילו הדברים הקטנים האלה שהם... שלכם זה מובן מאליו, וזה כאילו הכי ביום-יום, ואף אחד לא חקר אף פעם כאילו תכריכים של הבית ספר, ושמע המון... מזל שהפודקאסט קיים, תאזינו לכל הפרקים כדי לשמוע את כל הבאמות. יאללה, תערבבי לנו. אבל שישמעו את הרעש, תעשי כזה ASMR, שיהיה כזה... אני כן אגיד גם כן, בזמן שאת מערבבת, שזה נורא חשוב, אבל שכאילו יש דברים שכן מדוברים, אבל לא מדוברים מספיק, כמו כל מיני דברים שעלו גם במהלך הפודקאסט, כאילו על השכר של המדריכים, ועל התחלופה של האנשי צוות בפנימיות. זה לא דברים שלא מדוברים או שלא יודעים, אבל כאילו, צריך ליצוק את זה. לכל דבר כזה גם יש מחיר. לכל משכורת לא טובה של מדריך, אז הוא יעזוב. לכל מדריך שעוזב, זה עוד שבר, זה עוד דמות, זה עוד משהו מתחלף, זה עוד משהו בחוסר היציבות. עוד נטישה לילד. כאילו לא מבינים, כן, את יאללה, אין לנו זמן. כן, את העומק, את ההשלכות. תודה. לי יצא... אולי כן, אבל... מור, אנחנו נוציא אותך. אמרתי לך שיהיה לך קשה לעצור. לא, באמת. שוטרת, תגיע. יאללה. טוב, מה האתגרים שהיו בתהליך? אני אתחיל. אני אקח את זה למקום, בעיקר גם כמראיינת, שזה היה להחזיק סיפורים לא קלים, ושרובם, אם לא כולם, נוגעים בי באופן מאוד מאוד אישי, אותו כאב, אותה התמודדות, אותה בדידות, אז היו פרקים שהיו מאוד מאוד מציפים. זה היה האתגר שלי באופן אישי. כאילו, זה מצד אחד מאוד מאוד מציף, כי אתה רואה בן אדם עם אותו כאב כמוך, ודברים מאוד מאוד דומים שאתה עברת. מצד שני, זה גם מישהו שמדבר את השפה שלך. ואני חושבת שהפודקאסט הזה, בגלל זה הוא לא רק לאנשי צוות, או רק לאנשים, הוא גם לצעירים שהם בוגרי פנימיות, או חסר עורף משפחתי, כי זה רגע למצוא מישהו שמדבר את השפה שלך, ומבין אותך, ובאמת חווה איתך ביחד, ומראה לך גם איך הכל טוב, אנחנו גדלים מזה בסוף. כאילו, למרות שזה לא קל, זה לא קל. אבל גדלים מזה, זה היה האתגר שלי. מדהים. אתם רוצים לענות מהצד המנהל? קודם כל האתגרים הטכניים, לבנות כל פעם מחדש אולפן, לסחוב את הספה מפה, את השולחן מפה, תבנות את הקיר. זה, אתה מדבר על העונה הראשונה שעשינו את זה. על העונה הראשונה, כן, והכבלים מפה, וניסים ומאור, ואתה מסתיר לי, ואתה לא מסתיר לי, ושקט, ומישהו נכנס, ומישהו יוצא, ואני רוצה פיצה, והיא רוצה ג'ירף. בדיוק. אתם חובבניים בהתחלה. היו אתגרים טכניים, אבל אני חושב שהאתגר היה להביא, לגרום לאנשים לבוא. מה, לצעירים? כן. כן, למצוא את הסיפור הנכון. את המרואיין. את המרואיין הנכון, ללמוד לבנות את הפרק, לא סתם לזרוק שאלות. זאת אומרת, אנחנו לא אנשי תקשורת שהם כאילו שוחים בזה. אני כאילו קיבלתי משהו די מוגמר שאני כבר הגעתי. נכון. כאילו, יש המון מאחורי הקלעים שהוא בכלל איך. היה יותר קשה בהתחלה.
כן, גם באמת אף אחד, לא המרואיינים הם אנשי מקצוע שרגילים להתראיין מרצים וכל מיני כאלה, וגם אתם, ואתם כאילו, וגם האור, זה היה כזה בלי שום איזה הכשרה או משהו כזה בכלל שהלך לראיין. והיה אתגר שמצד אחד רצה לתת מקום כאילו לצעירים ולסיפור שלהם ולהעצים אותם, ובאמת צעירים המון רוצים לבוא ולהשמיע את הקול שלהם, מצד שני אנחנו גם רוצים שיהיה לזה האזנות, ואנחנו צריכים שזה יהיה מעניין, וצריכים שזה יתפוס את האוזן כמה זה, אני לא זוכרת עכשיו, 30 שניות ראשונות, 3 שניות, כאילו זה צריך זה, ואז היה מאוד מאוד מאתגר למצוא את לסנן. כן, למצוא את הסיפור הנכון, את המרואיינים שזה, את כאילו להגיד לו למי שכן רוצה. כולם היו מדהימים שלא יישמע לרגע שלא, אבל כאילו לקח זמן גם מהצד, מכל הבחינות, גם מבחינת איך מתכוננים לפרק ואיך בונים, הכל, כמו שזה, כאילו... היה מאתגר. משהו חדש מאפס. היה מאתגר, אבל היה שווה את זה. ומצד שני, באמת, תחשבו טיפונת גם על הפן, כאילו, זה לא באמת, זה לא טיפולי או תרפויטי במהות שלו, אבל יש בזה משהו שהוא כזה עבור הצעירים מבחינתנו, וזה מצריך הרבה מאוד רגישות גם שלנו בצוות, לסיפור ולכבוד ולפרטיות, כאילו כל מיני דברים שקשורים לתוכן. נכון, נגיד אם יש דברים שאולי עדיף לא לעלות. כן, כאילו בדיוק, גם נגיד כאילו מה שערן אומר, כאילו, מה שאולי יכול לגרום לו יותר להאזין זה נגיד הדברים הצהובים יותר, במרכאות, אבל מה עם החדירה לפרטיות, ומה עם לשמור גם על המרואיינים שלנו, וגם עליכן בתור מראיינות, אז זה כזה אתגר היה, זה עד היום כאילו, אתגר, וחייבת להוסיף גם הזמנים. אנשים מצפים היום, כאילו באמת, רוצים מהר לשמוע, והכל כזה, אין זמן, וחוץ יש לנו באמת כמה מעריצים אדוקים שאין להם בעיה עם המשך של הפרקים, אבל גם שמענו מלא קולות של כאילו, אבל למה זה שעה? אני לא מספיק, אני לא זה, כאילו באמת, לא מבינה איך, למרות שבאמת יש מלא אנשים... כי זה חיים שלמים שאי אפשר להכניס אותם. בדיוק, אז איך אפשר עכשיו להכניס את הסיפור ולבחור מה יותר חשוב, ולאט לאט לצלול לתוך זה ולהתחמם, ושזה עדיין זה, אז למה אני חשוב לי להגיד את זה ממש? כי אני רוצה להגיד לאנשים, כאילו, תהיו סבלניים. זה רק שעה, זה שווה את זה, ואפשר לשמוע בהמשכים, להאזין בהמשכים. אז אנחנו מנסים באמת כל הזמן להפריד בין עיקר לטפל ולזה, אבל... מהמם. כן. יאללה. ערני, תערבב ושלוף. דבבתי. תשלוף. זה לא בשבילי, אבל איך זה מרגיש לראיין אנשים סיפורים קרובים לעולם שלכם? האמת היא שאני כן יכול לענות על זה. אין איזה סיפור קרוב. לא, האמת היא שאני כן יכול לענות על זה, כי אם אני כל כך הרבה שנים בתוך העולם הזה, זה העולם שלי. צר לי, אבל לא צר לי. אני שמח שזה העולם שלי, אז... צר לך שהעולם הזה קיים. כן, כי כשאני שומע, אני בתור אבא, שומע סיפורים, שבתור אבא, האוזניים שלך מצטלצלות, ואתה לא... זה דברים שאתה לא יכול לקבל. אז זה העולם שלי. זהו. אבל זה שאלה בשבילכן. וואו. זה ממש ריגשת אותי עכשיו. אני אענה עליה, ברשותך. טיק טק. איך זה מרגיש לראיין עם אנשים עם סיפורים קרובים לעולם שלכם? חלק קשה וחלק קל. חלק, אני חייבת לומר שחלק אני כאילו מראיינת, ואז אני אומרת, טוב, כאילו, בוא, מה קשה, כאילו? זה גדל בלי הורים, so fucking what, כאילו, מה? מזמינים אותו לפודקאסט שידבר על זה שהוא גדל בלי הורים, מה כבר הוא עבר בחיים? אני אצא החוצה, אני אמצא עוד 4 כמוהו. כן. אז היה חלק כזה, והיה חלק שכאילו היה קצת יותר קשה לשמוע. זה בעיקר אם זה דומה או לא דומה, זאת אומרת, כשהיה מישהו דומה באמת לסיפור, אז זה היה... מה, יש לך איזה סיפור או פרק מיוחד שהיה לך? קשה או לא קשה? במיוחד? יש לזה שאלה נפרדת, ואני פה מבחינתי במשחק. את כן יודעת מה השאלות? חשבתי שזה כאילו הפתעה לכולם. אני כתבתי אותם. אז כל אחד, אז אני מבקשת גם לענות מהר, בסדר? כי יהיה פנינים בדברים אחרים. אני רוצה רק להגיד, אבל פשוט לי מאוד קשה עם הנרמול הזה, כאילו, לך יש את הנטייה הזאת לעשות את זה. So fucking what, אז מה, פנימיה, אז הייתי בפנייה בגיל 3, אז מה, כי זה באמת שטויות. נכון, אבל, זה לא נכון, סליחה, בעיניי זה לא נכון. כאילו, אני לא מסכימה עם זה, בעיניי זה לא נורמטיבי לגדול בלי אמא ואבא, בעיניי זה נורמטיבי לגדול עם אמא ואבא שהם לא מתפקדים כאמא ואבא, ולא סתם זה מצלצל ככה לערן באוזניים כששומע סיפורים על אבות שהם לא אבות, או שהם מכים, או שהם לא יודעת מה, כואב יותר, כואב פחות, זה לא משנה. לך זה נראה נורמטיבי, כי זה עוזר לך
באופן מסוים להקליל ולהגיד, אוקיי, זה החיים שלי, אני חייבת לקבל אותם, חייבת להשלים איתם, וזה מה יש, ועם זה לנצח. ונכון, עם זה אני מסכימה. אבל תכלס, לא, זה לא נורמטיבי. וזה למה את לא תתני לילד שלך את אותם חיים, ואת תהיי אימא הטובה, כי זה לא נורמטיבי להיות אימא שלא מתפקדת. מסכימה איתי? כן. I rest my case. לא, אבל מה כאילו, איך קשה עם הנרמול? מה זה אומר? כן, קשה לי עם זה, כי היה לי בזמן שיחה על זה גם עם בת דודה שלי. עכשיו, המשפחה שלי, גם לדודים שלי, כולנו גדלנו עם בלי הורים יותר מדי מתפקדים. והיא כזה, כן, מה זה החיים? זה נורמלי, זה נורמלי, ואני כאילו משתגעת, זה לא נורמלי, אבל... אולי, תראי, כל אחד בדרך ההתמודדות שלו, בוא נגיד את זה ככה. דעצית, זה הסיכום. מדהים, אז טוב שלשנינו יש עיניים. מי לשלף, מורי לשלפה. אנחנו זוכים לענות, לשלוף, לענות. כן, כן, כן. למה חשוב להמשיך לספר את הסיפורים האלה? למה? את יכולה להעביר את זה עליי אם את רוצה. כי אין סיפור אחד דומה לסיפור שני. אין סיפור אחד שהוא דומה לסיפור שני. כמו שיש בקבוצה, בפנימיה, נגיד, 13 ילדים, 20 ילדים, אף אחד שם לא דומה ב100% לשני, כל אחד חייב שיהיה לו את הנישה שלו, את המקום שלו, בשביל להרגיש מיוחד, כך גם צריך להמשיך לספר את הסיפורים האלה, כי כל עוד אתה ממשיך לספר את הסיפורים האלה, הדיון קיים. ואם מישהו חשב להחליף את הפתיתים בסטייקים, אז שזה לא יעבור לו, אלא שהוא ימשיך לחשוב שמגיע להם אוכל סביר, ומגיע להם יותר מ3 שקיות חלב לקבוצה בשבוע. זה חייב כל הזמן להיות, כי זה גם מתחדש. באופן מפתיע, כל שנה הפנימיות מלאות, לצערנו. אז זה חייב להישאר על המדף, על השולחן אולי. אני אוסיף לזה גם באיזושהי רמה אולי פרקטית, כדי שהעמותה הזאת תמשיך לפעול, וכדי שיהיו עוד מענים, אז הסיפורים האלה צריכים להישמע, והרבה, כאילו גם ברמה של איזושהי מודעות חברתית, גם ברמה של, נגיד, אנחנו אחת המטרות, כאילו באמת בהתחלה של הפודקאסט היה שזה יגיע לאנשי צוות בפנימיות, ומתנדבים שעובדים עם ילדים בפנימיות, ובוגרי פנימיות, ושישמעו את הסיפורים האלה, כדי שזה יגרום להם להבין קצת יותר טוב מול מי הם מתנהלים, ואיך, ואולי ככה גם לעזור יותר, כי לא משנה, אני לא יודעת איך זה, אבל, אז זה כן חשוב, כאילו, ברמת המודעות החברתית, וגם, יש לנו תקווה שלא נוותר עליה, גם להעלות את זה, גם להעלות את זה ברמה של כאילו, של שינוי מדיניות. ואני חושבת שהסיפורים האלה צריכים להמשיך להישמע. ודרך אגב, אני באמת חושבת, רוצה להגיד לקהל המאזינים והמאזינות שלנו, שזה לא, אולי לא צריך לשמוע את כל הפרקים, למרות שבאמת אני חושבת שכל פרק יש לו את הייחודיות שלו. אבל מספיק להבין שיש את הפודקאסט, את הילדים האלה ואת הצעירים האלה, שיש להם צרכים משלהם, מספיק גם זה בשביל המודעות. אני חושבת שהרבה אנשי חינוך צעירים, בגילאים שלנו, שמגיעים לעבוד בפנימיות, הרבה פעמים מגיעים עם המון רצון לעשות טוב ולהשפיע, ובאמת להיות בשביל הילד, אבל הם לא באו מהרקע שלנו. אז הם לא באמת יכולים להבין, ואני חושבת שאם כאילו... הם יאזינו. אם הם יאזינו, באמת יבינו מה הכאב של אותו ילד, ולמה הדבר הקטן הזה כל כך קשה לו, למה הוא בכלל לא פונה אליך, לא כי הוא לא שם עליך מדריך, אלא כי כל בן אדם מבוגר שהיה בחיים שלו, נטש אותו, הכזב אותו, דחה אותו, זה למה הוא לא פונה אליך, הוא צריך שמישהו יראה לו, לא משנה כמה אתה תדחה אותי, אני לא אוותר עליך, כמו שאבנר כאילו אמר. וחסרים אנשים כאלה. ובשביל להבין את זה צריך לשמוע את הסיפורים האלה. זה דוגמה מעולה, ורק אולי דוגמה קטנטנה של, כאילו, לא, לינויצ'וק, מה, את רצית שכאילו נדבר? אז אנחנו לא נענה על הכל. אל תדאגי, אנחנו בסדר. דברים חשובים, מקסימום לך. אני המנהלת, ואני אומרת לך שזה בסדר. תני לי להזכיר לך את מקומך, אני מנהלת את המשחק. סתם. נו, עוד דוגמה. משהו נאמר באחד הפרקים על זה שכאילו ילד שמוצאים אותו מהפנימיה והוא רוצה לאכול, אז הוא אוכל רוצה נסביר את כל הדוגמה? כן. סבבה. אז הדוגמה שמור רצתה לספר זה שיש חונך מלווה, לא נגיד את שמו, תערוך את זה שהשם שאמר לו מקודם. מה היה הסיפור? אז זה מה שאני באה לספר, הוא חונך מלווה, יש לו חניך בפנימיה, וברגע שהוא הזין לפודקאסט הראשון שלי, מאור, ודיברנו שם כל כך הרבה על נושא האוכל, אז הוא אמר שהוא תמיד הלך איתו ועם אחותו לאכול, והוא לא הבין למה גם כשהוא לא ראה, כאילו גם כשהוא שבע לחלוטין, הוא עדיין מסיים את הלאפה של השווארמה, כאילו. ואז הוא אמר לו, אתה יודע, כאילו ברגע שהוא הזין לפודקאסט שלנו והבין את זה מכל הראשון, הוא אמר לו, אתה יודע, אתה לא חייב לסיים את זה, כאילו גם פעם הבאה אנחנו נלך, וגם משהו כזה. בדיוק, נכון. וזה עוד דוגמה לזה שכאילו זה ניואנס קטן,
אבל אי אפשר להבין את זה אם זה, כאילו, בלי ש... זה כמו שגם סיגל סיפרה על הילד שיש להם במשפחה, שהוא כל פעם ישאל אותה, את תבואי גם פעם הבאה לקחת אותי? כן. וכאילו, לא היה בטוח שהיא באמת תחזור, וזה שוב, זה העניין הזה שלה, שמבוגר ישמע שבאמת הילד באמת צריך שלא יוותרו עליו, וזה לא כי הוא ילד רע. מה שנקרא בייסיק חרדת נטישה. ממש. כן, זה בייסיק חרדת נטישה. נרגיע את לינוי ונמשיך לקלף הבא. יאללה, אני יכולה לשלוף? יס. תודה. לאן אנחנו חולמים להגיע? אני מעבירה אותה אליכם. וואו. לכל קורסי ההדרכה לאנשי צוותים בפנימיות, לכל הפקולטות לעבודה סוציאלית ולמדעי ההתנהגות, לכל מי שיש לו איזושהי נגיעה לעולם הפנימיות והאומנה וכפרי הנוער. לכל אחד, מאנשי הצוות, דרך קובעי המדיניות, דרך אנשי החינוך שמכינים את כל ההשתלמויות, שם זה צריך להיות. זה צריך להיות פרק חובה בכל סילבוס של קורסים בעבודה סוציאלית, וקורסים בפסיכולוגיה, וקורסים whatever. גם בחינוך. זה, גם בחינוך. זה הבסיס של הבסיס. גם מורות שיש להם תלמידים שהם חניכים בפנימיות. כי אני חושבת שגם יצאנו להגיד את זה באיזשהו פרק, יש המון ילדים שהם התפספסו. כאילו, אני בעצמי מכירה מילדים שגרים בבית שהוא לא שום עורף משפחתי, והם לא היו בפנימיות והתפספסו, והם נמצאים בבתי ספר או בכל מיני מסגרות שהן לא פנימיות, וגם אליהם זה צריך להגיע. אם הפודקאסט יגיע אליהם, נכון, אולי הם הבינו שיש תוכניות. אני אגיד מה החלום שלי בקצרה, לאן אני חולמת להגיע. הרי אני כל הזמן אומרת שהבעיה בילדים זה לא הילדים, זה ההורים, נכון? אבל אי אפשר באמת לטפל בהורים. כאילו, את לא יכולה להפוך את ההורים שלך למי שלא הם, אני לא יכולה להפוך את ההורים שלי למי שלא הם. אז החלום שלי אולי הלוואי, שמי שמאזין לזה היום, צעירים דווקא, יהיו בבוא היום הורים, והם יזכרו את כל הסיפורים, ואז הם ידעו לא להיות הורים כאלה. הלוואי. יפה. שלופנו. איך זה הגיע עוד פעם אליי? כן, דלגו עליי. אין, אני אש, אני. לא, שאני אתן לך גם מאחורי פעמיים. הקלעים עושה לי לב. למה חשוב שהצעירים יהיו חלק מהובלת השיח? הם לא צריכים להיות חלק, הם צריכים להוביל את השיח, לא חלק. כי זאת הבמה, דיברנו על זה שאנחנו רוצים שהסיפורים יישמעו, אז הם צריכים לשמוע את הצעירים. אנחנו עלולים לקלקל, כי לנו תמיד יש איזושהי ראייה... מקצועית, אבל... מערכתית, או אנחנו שופטים, או אנחנו זה, כמה שאנחנו משתדלים שלא, זה בא מבפנים. אלא אם כן, אנחנו ממש מחוברים לאירוע. אבל זה צריך להגיע מהלקוחות. יש לכם עוד מה לומר או ש... No. בוא נשלוף. מורי אחראית פה לאסוף לי את הפתקים, פתוקה שלי. אני צריכה שיהיה לי איזשהו תפקיד היום אוקיי. יש היום אינספור פודקאסטים, אז למה דווקא להאזין לכיבוי אורות? למה באמת? נראה לי שקצת אמרנו את זה, לא? אני גם חושבת שאמרנו את זה, אבל אני אגיד כזה בקצרה. יכולה שאלה אחרת אם את רוצה. לא, אני אגיד בקצרה ומקסימום אני אציע את שאלה. סבבה. כמו שאמרנו, זה הפודקאסט היחיד המיוחד, שמציג את הקול של הצעירים, של בוגרי פנימיות, ואין פודקאסט כזה, והוא כלי מאוד מאוד חשוב גם לאנשים שעובדים בתחום, וגם לצעירים שחוו את החוויית חיים הזאת, ורוצים להרגיש רגע שיש מישהו שהוא כמוהם והם לא לבד. יאללה. נקסט. זה מעניין. זה אני הייתי רוצה להפנות ללינוי האמת דווקא. סתם כי יש לי תחושה שהיא תעשה את זה טוב. מה המשמעות של השם כיבוי אורות? לא, את לא יכולה לעשות את זה טוב? אבל סתם, את שנים... זאת אומרת, שנים על גבי. בגיל 4, 3, בכיבוי אורות. אז כן, אז אני אענה את התשובה הקצרה, כיבוי אורות זה... לא, אני חייבת את ה... התשובה ארוכה. זהו, אני חייבת את הארוכה. חשבנו, כשהקמנו את הפודקאסט, איך נקרא לו, עשינו קצת איזה סקר קצרצר בין איזה... זאת אומרת, בקהילה בוואטסאפ של ילדים בסיכוי, שיש שם המון בוגרי פנימיות, וכשהעלינו את כיבוי אורות, הוא נתפס. כי כיבוי אורות זה מושג שגם כולם אומרים לנו שם מעולה. כיבוי אורות זה שם שמי שעבד בפנימיות או מי שהיה בפנימיה, זה ישר עולה לך. כי הרגע הזה של כיבוי אורות, אני לא יודעת כאילו עד כמה אפשר להעביר את זה החוצה. הרגע הזה שאתה באמת, יש בלוז, כתוב לך בלוח בענק כיבוי אורות. זה השלב שבו אתה בחדר, נחבא אורות, נגמר היום על פניו, וזהו, ואין חיבוק, אין נשיקה, כאילו כן היו מדריכים שעשו את זה, אי אפשר להשחיר ככה את כל אנשי הצוות, אבל אין איזשהו חיבוק, אין נשיקה, אין טלוויזיה, אין טלפון, יש לכבות את האורות, לעצום עיניים. בחדרים, וגם אסור לצאת מהמסדרון. להסתכל על תקרה.
כן, זה היום. אסור לצאת למסדרון, המדריך יתפוס אותך כאילו יוצא, אתה במיטה, וזה הכל, כאילו. זה משני הצדדים, זה, מאור אמר מאוד יפה. מאור? כן, מאור אמר, אתה, מכבים לך את היום, לא משנה אם אתה מוכן או לא מוכן, ואז אתה נשאר עם כל היום, לאבד אותו, לחשוב עליו, להיזכר בו. עכשיו, בצד של המדריך, המחשבות שלך. כיבוי אורות, זה השלב שמסמן כבר את, זהו, סיום המשמרת, אני עוד מעט בדרך הביתה. שרק אף אחד לא יקום, שרק אף אחד לא יתעורר, שרק אף אחד לא יחליט להתעצבן עכשיו, שלא תימשך לי המשמרת, אבל זה מסמן גם, וואו, רגע, אוקיי, קיבינו את האורות, אפשר רגע להירגע, ואנחנו בדרך הביתה, אבל כשמאור אמר, אתה נשאר עם כל היום לא מעובד, זה מסוג המשפטים שהולך איתך הלאה. זה משהו שחייב כל מדריך, כל רכז, כל מנהל פנימייה, לשנן לעצמו. קיבית את האור, לא קיבית את היום. אולי לשאול את החניך, כאילו שם פתאום היום את החניכים שלך בסבב שאתה עובר וזה, איך עבר עליכם היום? איך זה, לעשות איזושהי ושוב, אינטגרציה איתם? צריך לזכור שלא תמיד לכולם יש זמן לעשות סבב, ולא כולם, ולפעמים גם המדריך כל כך מוטש וכל כך עייף, כי הוציאו לו את הנשמה, והוא רק אומר, חבר'ה, דהו, תלכו לישון. ללכת הביתה. וגם אנחנו אומרים לילדים שלנו, לילה טוב, קיביתי את האור, גם אני אמרתי לילדים שלי. וגם אני לא חשבתי על האם הם מאבדים עכשיו את היום שלהם, אבל זה שונה, זה תמיד שונה. תמיד תזכור שזה לא אותו דבר. ברור. בלילה יש להם לקום, מסיוט. לנו אין למי. אם אתה מתעורר באמצע סיוט בכיתה ז', אין לך מה לעשות. אז באמת מה את עושה? לא דיברנו על זה, זה לא עלה עד עכשיו. או שאתה מתעורר חולה גם, כאילו... נכון. לא, היה כאילו, יש חדר צוות, ואמור להיות איזה... לא, אצלנו אין, היה מדריך לילה שהוא נכנס ב2 לראות עם מטרה, אבל אם קמת 3:30. נו, אז מה הייתם עושות? היה לנו חדר צוות, אני לא חושבת שהם היו נמצאים כבר בשעות האלה של 2-3 בלילה, יכול להיות שהם היו איזה חצי שעה כזה אחרי. היה מדריך תורן, לא יודע, אני לא זוכרת, אני חושבת שלא היה לך באמת מה לעשות. כן, כנראה שיש לנו טוב תפו חמסה, אבל אני חושבת שזה הרגע שבו מי שנמצא איתך בפנימיה הכי חזק מאז ומעולם, זה החברים שלך לחדר והקבוצה. נכון, נכון. לי הכי כאב בפרק של דורל ואבנר, הפרק הזה עולה פה עוד פעם, זה שהוא, גם ממש ילד, אני זוכרת שהוא אמר, שמחבים עליך תואר, ואתה ילד בן 5, ואתה כאילו רק רוצה חיבוק, ואתה רק רוצה מישהו, כאילו זה הגיל של הכי אהבה, מגע, חיבוקים, כאילו. ספר. וזהו, וחושך, ותישאר בחדר, אתה ועוד כמה ילדים, כאילו. ואנחנו מקווים שעם הפודקאסט הזה ועם השם, אנחנו נצליח להדליק את האורות, אצל האנשים החשובים. הדלקת אורות. להפיץ את האור. השכמה. מה הפודקאסט חידש לכם? אז באמת, חוץ מהסיפורים הקטנים, על החולצות ועל הזה, אני חושבת כאילו הקושי לבקש עזרה. כאילו, היו כל מיני תמות שחזרו על עצמם, וזה הכי נתפס לי כמשהו חזק. לא ידעתי עד כמה. לא חשבתי על זה, לא יחסתי לזה מספיק משמעות. אני לא חידש לי אולי, אבל מישהי אמרה לי, מישהי שהיום בת 40 פלוס, בוגרת פנימיה, גם הייתה הרבה שנים, ואמרה לי שהרבה שנים התרחקה מהסיפור הזה, היא לא הייתה מוכנה לשמוע, היא לא הייתה מוכנה לדבר על זה, אבל פתאום כשהיא שמעה את זה, היא אמרה, וואו, מה שאני חוויתי, עוד אנשים חוו, אני חשבתי שאני לבד. חשבתי שאני לבד בהתנהגות שלי, חשבתי שאני לבד, מה שאני עושה זה שונה וזה מוזר, לא. אז הנה, הם מספרים לי שכשלומדים באוניברסיטה קצת מתחבאים, קצת מרגישים שכתוב לך על המצח, קצת רגשות שעברו אצלי, ולא ידעתי שזה אצל אנשים אחרים, חשבתי שאני משוגעת. וזה בדיוק עזר לה, זה סידר לה, זה יותר טוב מטיפול. מדהים. לכם? לכן? חידש לך משהו? לא, אין לנו מה. כאילו, אשכרה אנחנו חיות את זה, אז... כן. אז לא. יאללה. אולי זה חידש לי ממקום של לראות קצת את האנשים שמאחורה. כאילו, כשיצא לי לראיין גם קצת לא צעירים, את האנשים יותר שמאחורי הקלעים של העמותה, זה חידש לי כזה לראות כמה באמת יש, וכמה, איך אמרת? היא אמרה בתחילת הפרק, מי צריך בכלל להיות הורים? איזה כיף לי שאני חסרת עורף משפחתי ויש לי אתכם, כאילו. וכמה באמת, כאילו, אין לי אמא ואבא, אבל יש לי 100-200 אנשים שהם מתנדבים ועובדים בעמותה ורוצים לעזור, וכאילו גם אם הם לא אליי באופן ישיר, וגם אם לי מאוד קשה לבקש עזרה, אז זה עדיין קיים, כאילו זה מטורף. זה נתן לי את הדבר הזה. מדהים. אז אני שולפת... אנחנו באמת... אני בחרתי פתק.
אין, זה שחיתות, מה שהולך פה. כשזאתי מותר לה. כן. אבל... למה היא גם מקצרת אותנו? את יכולה בינתיים לבחור לא, היא חותכת אותנו, כי היא רוצה להגיע לדברים שלה חשוב להגיד. לא, אני עונה קצר, כי כל השאלות חשובות, אז לענות קצר. אוקיי. האם היו תכנים שהיה לכם קשה לשמוע? כן, בהחלט. אז כמו שכבר אמרתי, למה את אומרת את מה שכבר אמרת? לא, אבל אני אגיד שכאילו יש סיפורים שהם דומים לשלך. נגיד היה פרק אחד, אני לא אנקוט גם בשמות, אבל היה פרק אחד שמאוד מאוד היה דומה לסיפור שלי, אז לא, זאת אומרת, לא התחברתי בפן האישי, לא התחברתי לקושי, לא הבנתי כאילו את הקושי ולמה חשוב לספר את הסיפור שלו, אבל כשזה היה רחוק מהסיפור האישי שלי, וזה גם היה זה, אז היה לי מאוד מאוד קשה לשמוע. היו תכנים שהיה לי מאוד מאוד קשה לשמוע, שממש ישבתי בתור המראיינת, ולא ידעתי אפילו איך להגיב למרואיין, כאילו חוץ מללטף ולחבק ולהגיד שהכל בסדר, אנחנו אחרי הדבר הזה. אז כן, היו תכנים שהיה לי מאוד מאוד קשה לשמוע, אבל זה לי. וואי, אני נראה לי הפוך ממך במידה מסוימת. כאילו דווקא מה שהיה דומה לשלי היה לי יותר מציף, ומה שהיה רחוק משלי היה לי דווקא כאילו... אבל זה מאוד מזכיר את ההסתכלות חיים שלנו על מקודם, אז זה שאני נורא מנרמלת את הדבר הזה. אבל אז לא אמרת את אותו דבר גם לך? לינוי היה יותר קשה לשמוע את מה שהיה קרוב אלייך, לא? לא, מה שהיה דומה לשלה היה לה כאילו, so what the fucking big deal, כאילו. מה שהיה קרוב לאמא שלך. נכון, היה לה, מה שהיה קרוב, מה שהיה דומה להתמודדות שלך, אבל לא הסיפור. לא, רגע, שנייה, אז אני אומרת שמות ואו שתשים בי פה שזה, אבל הפרק של מוטי נגיד, שמאוד מאוד היה דומה לשלי, הוא ואחותו, יצאו מהבית מגיעים מוקדם וזה, היה לי כאילו משעמם, היה כאילו טוב, מה אתם, לא עברת כלום, כאילו חיים וזה. והפרק עם מאיה, שהיו שם הטרדות מיניות, שזה כאילו פחד חיי שלא קרה מעולם, אבל זה פחד חיי, היה לי מאוד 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 קשה לשמוע, מאוד, ממש. אוקיי. אני חושב שלי היה הכל קשה לשמוע, למרות שזה מה שאני שומע ב-25 שנה האחרונות, אבל אני אומר שאם לא קשה לך לשמוע, אז צריך לבדוק. אתה חייב לבדוק את עצמך למה זה לא קשה לך לשמוע, כי אתה לא יכול, זה לא לנרמל, אתה לא יכול להתרגל. אתה לא יכול להתרגל. ישבנו בישיבת צוות ביום חמישי, ומישהי סיפרה שאימא של אחת הצעירות שהיא מלווה, הציעה לה 5,000 שקל בשביל לבלות עם גבר בלילה. אומייגאד. וכולנו הפסקנו לנשום, באותו רגע. עכשיו, זה ישיבת צוות, היא זרקה את זה כי היא סיפרה על משהו. וכולנו עצרנו. כי אתה לא יכול לעבור הלאה. דווקא מוטי שסיפר, שאמר, אפשר מילת ביקורת, כשאתם מעבירים אותי ממרכז חירום לפנימיה, אולי תיקחו אותי קודם ותראו לי את המקום כדי שאני אבחר, כי בכל זאת אני מגיע לשם ולא אתם. זה עוצר אותך, אתה אומר. וכשהוא גם סיפר על כמה דחו אותו במשפחה. זה דברים שאתה חייב לעצור, אתה חייב לעצור נשימה רגע, אתה חייב לעצור בחשיבה שלך רגע. אתה לא יכול לא לנרמל ולא להתרגל. כל פרט צריך להיות קשה לשמיעה. אני חושבת שהנרמול הוא קצת מנגנון הגנה באיזשהו מקום. כאילו, כי כמה קשה להחזיק כל הזמן, אוי, כמה זה כואב וכמה זה. לפעמים בא לך פשוט כאילו זה, ואני הכי מבינה את זה, בא ואומר, וואלה, כן, זה כואב וזה קשה וזה לא נורמלי. זה בסדר לכם, אבל לנו, שאנחנו לא עברנו את זה, אנחנו רק שומעים את זה, אי אפשר לחשוב על סיפור שהוא לא... אני בא לי כאילו להזכרת ממש במשהו, אבל אני מקווה שלא נצטרך לחתוך את זה בעריכה. באמת, לא, יש הרבה סיפורים שכאילו, משהו כמו שערן אומר, זה היה קשה, ואם לא, אני באמת אלך להיבדק. אבל היה פרק, אני לא יודעת אם להגיד שמות, אבל שאחת הצעירות אמרה בעונה הראשונה, שהיא בזמנו שמה לעצמה יעד בגיל 30, אם היא לא ככה וככה וככה, היא מסיימת את חייה. והיא אומרת את זה, ואני אומרת, אבל היא בת 28. כאילו, זה עוד שנתיים. ומה יקרה, אימא לזה היה מפחיד, זה היה רגע ממש ממש מפחיד. אז רייש, את שומעת את זה, דיר בעלק? עברה גם עוד שנה מאז, אני בלחץ. זה היה אחד הרגעים הקשים ממש. כאילו, זה היה ממש מפחיד. ואיך עושים ובמעבר חד? וואו. אוקיי, זה יכול להיות התחבר טוב. מה מבין הנושאים שהועלו לאורך הפרקים, הציבור צריך להיות מודע אליו במיוחד, ומה צריך להגיע למקבלי ההחלטות ומשני המדיניות?
וואי, יש מצב עוד פעם? כן, זה קצת ארוך. אני אגיד את זה במילים שלי, אוקיי? עלו המון נושאים במהלך הפרקים. אם אתם צריכים לבחור נושא אחד או שתיים, כי אנחנו צריכים לעשות את זה מהר, מה לדעתכם הנושא שהציבור הכללי צריך להיות ממש מודע אליו, ומה הנושא שצריך ממש להגיע למקבלי החלטות, לאנשים בדרגות הגבוהות, שבאמת יכולים לשנות ולעשות דברים. אני אלך עוד פעם על מוטי. מוטי אמר שני דברים. הפרק שלו נקרא, ואז הגיע הפנימיסט. זאת אומרת שהוא למד בבית ספר רגיל, ובבית ספר רגיל צריך לעשות הכנה לצוות. לא צריך לעשות הכנה לילדים, צריך לעשות הכנה לצוות של ילדי פנימיה עם ילדים רגילים, והם צריכים לקבל את אותו יחס. או אם אתם רוצים לתת יחס מועדף, אז זה יחס שישפר את הביטחון שלהם. אז זה למערכת החינוך ולמשרד הרווחה, אם אתם לוקחים ילדים, שולפים אותם מהבית במונית, מבית הספר, בלי להגיד שלום למורה, ולוקחים אותם למרכז חירום, אחרי 8 חודשים, עוד פעם מכניסים אותם למונית ולוקחים אותם לפנימייה, תעשו סיור מוקדם, תראו לו לאן הוא מגיע, תיתנו לו להיות שותף, תיתנו לו אולי הזדמנות להגיד, לא מתאים לי פה, כי אני באתי מתל אביב, ואתם שולחים אותי לקיבינימט. שותפות, דיברנו על שותפות, ושותפות היא לא תמיד מגיעה. מדהים. והתחלופה של אנשי הצוות בפנימיות, שזה לא רק התחלופה, זה בעצם גם ההכשרה שלהם, בעצם אי אפשר לתת להם מספיק, גם אם היו מכשירים אותם, הם מתחלפים בתדירות כזאת גבוהה, שזה לא, זה אגב, זה גם למה מאוד מאוד חשוב שהם יאזינו לפודקאסט, זה כאילו משהו שהוא לא צריך להתאמץ, זה קיים, רק צריך מנהלי פנימיות להפיץ את זה, אבל וואו, כאילו גם השכר וההכשרה, כמה זה משמעותי, הדמויות המשמעותיות האלה, גם משהו שלמדתי חדש וזה שזה אחד שזה חוזר על עצמו מאוד, שהם חניכים בפנימיה זוכרים את השינשיניות. כאילו כמה זה... לכל חניך פנימיה יש לפחות שינשין אחד או שינשינית אחת בחיוג המהיר. וזה כאילו מה, בנות 18, שזה נורא מעניין, כאילו כמה זה משמעותי, כאילו... כן. כאילו זאת המראה של איך אני יכולתי להיות בגיל 18, לשם אני רוצה לשאוף. זה נראה לי העניין. אני בכיתה ו' הייתה לי שינשינית מקיסריה. אני עשיתי שנת שירות. שינשינית. ואני כבר אגיד, אני אקח את זה לכיוון קצת אחר, קודם כל לציבור הרחב, אני אקח את זה למקום לא דווקא של אנשי צוות וכאלה, דווקא למקום של צעירים, כמוני וכמוך, שיכולים פתאום לשמוע את הפודקאסט ולראות שיש המון אנשים שאכפת להם, שהם לא לבד, שעוברים איתם את זה ביחד, מרחוק, שעוברים את אותם דברים. חמות כאילו לאותה צעירה שחשבה, מה, זה רק אני תפוקה, זה רק אני ככה, והייתה חיה עם כתם שחור כזה, וזה לא. וזה לא רק היא, וכאילו יש עוד המון צעירים שמתמודדים עם זה, וזה קצת כאילו יכול לתת לציבור איזושהי מודעות שהאנשים האלה חיים בינינו, ושזה ממש בסדר, ושאנחנו באותה שפה. ולחלק שיכולים לעשות שינוי, אז החלק של הליווי, שהוא לא נגמר אחרי גיל 18, וזה מאוד מאוד חשוב, כי אחרי גיל 18 הילדים כאילו, יאללה, סיימת את הפנימיה, לכו תסתדרו עם החיים, ואין להם אפילו לא בית ללכת אליו ב-90% מהפעמים, וכשיש להם ב-10% מהפעמים בית, הבית הזה הוא יותר הרסני ואלים, ויכול רק לפגוע בהם. אז איזושהי מודעות, אם זה הפרויקט של הדירות. אולי להגביר את ההיענות או את המענים לבוגרי פנימיות. עוד ליוויים, עוד מענקים, עוד עזרה, עוד טיפולים אפילו של... טיפולים. כן, הרבה טיפולים פסיכולוגיים, כאילו רגשיים, כאילו של אחרי, שאתה כבר... נכון, וגם לקדם את החוק שנעמה לזימי, וסליחה שאני לא זוכרת מי עוד מקדמות, לצעירים נעדרי עורף משפחתי. היידה. שיהיו מוכרים. next one. בחרת? איזה תגובות אתם מקבלים? אמא שלי אומרת שזה נהדר. אמא שלי, גם אמא שלי. אמא שלי אומרת שהפרקים נהדרים. לא. אנחנו כן מקבלים תגובות, אנחנו לא רואים אותם מספיק, אבל אני חושב שגם חלק מאלה ששומעים לא מגיבים, אבל בטוח שזה נכנס להם איפשהו, עובר להם איפשהו. לא, אנחנו אבל מקבלים, אנחנו מקבלים תגובות, גם ממתנדבים, גם מאנשי צוות, שהפודקאסט הזה משפיע עליהם, משהו שהם שמעו פה, משהו שהם שמעו שם מצעירים, ואני חושבת שלאחרונה גם קיבלנו לא מעט תגובות מצעירים שמאזינים, מבוגרי פנימיות שהזינו, שרוצים לבוא לדבר,
וזו הזדמנות רגע בשבילי להוסיף שלמה הפודקאסט הזה והסיפורים האלה צריכים להמשיך להישמע, זה כי יש בזה משהו מאוד מאוד מעצים, גם באמת למי שמשתף את הסיפור שלו, גם מעצים, גם נותן משמעות, וגם זה מסתדר עם זה שעדנה, המנכ"לית של העמותה, תמיד מספרת שכאילו עמותת ילדים בסיכוי, בשונה מהרבה עמותות אחרות, הוקמה לא מתוך, הרבה מאוד עמותות נולדות מהורים שדואגים לצרכים של הילדים שלהם, או למישהו שקרוב להם, ופה זה כאילו בוגרי פנימיות, נעדרי עורף משפחתי, אז אין את העורף המשפחתי, אין מי שישמיע את הקול שלהם. ולא תמיד הם מרגישים ששומעים אותם ושרואים אותם, אז כאילו רגע גם בהקשר הזה, כל האזנה לעוד סיפור ועוד מישהו שבא ומספר את הסיפור שלו, זה גם ממש להעצים אותו, ולתת לו משמעות לקול שלו. מדהים. הפעם באופן מפתיע. איזה מתח. איזה מסר חזר שוב ושוב אצל המרואיינים. באמת הקושי בלבקש עזרה, בכללי לבקש עזרה, הבדידות שנשארת אחר כך, המשפחה, החוסר במשפחה שהולך גם אחרי הפנימיה, זאת אומרת, מתחיל באיפשהו שאתה פוגש מסגרת חוץ ביתית, ואז הוא ממשיך בעיקר אחרי הבדידות, זה החלום למשפחה, בשביל עצמך. זה חזר בכל פרק? זה חזר הרבה. זה חזר הרבה. שזה חלום כן. זה חזר הרבה. הכמיהה למשפחה משל עצמך יותר מכל חלום אחר. לפעמים זה מוביל לטעויות, אבל כן. וואי, אני כאילו הפוך. מה חזר שוב ושוב? לא, אני כצעירה דווקא, אין לי כאילו אולי זה ישתנה לי כשאני קצת יותר אגדל, אבל כאילו אני מרגישה שכאילו בגלל שאין לי את המודל משפחה הזאת, אז כאילו גם אין לי את הערך הזה של משפחה, שעכשיו אני כזה כמהה אליו. להיות אימא? מתישהו, אולי, כן. כאילו, כן, אני ארצה את זה מתישהו, אבל כאילו, בגלל שאין לי את המודל הזה, אז קצת... אני חייבת לומר משפט שאולי יזעזע כאן את רוב האנשים, אבל אני חושב שהייתי באילת עם חברות, שהן גם כולן בוגרות פנימיה. אמרתי להם, תקשיבו, אני אגיד לכם, אני אימא, בפעם הראשונה כבר כמעט 5 חודשים, ואמרתי להם, תקשיבו, אני הבנתי שההבדל ביני לבין תינוק של מישהו אחר, זה שפשוט הוא איתי בבית, כאילו, זה הכל. שאני פשוט מגדלת אותו. זאת אומרת, כאילו, אני כל הזמן אמרתי שבעיניים שלי, בראייה שלי, אין שום קשר בין העניין הזה שנקרא הריון ולידה, לבין התינוק שהוא שלי, או זה שאני אימא שלו. זה שאני הבאתי אותו לעולם, וזה שהוא גדל אותי אצלי בבטן, לא הופך אותי לאימא שלו. מבחינתי, אני לא אימא של דור שלמה, של הבן שלי, עד שהוא לא... יקרא לי אימא? תורק לי את הדלת בפנים, ואומר לי, אני שונא אותך, תעזבי אותי, וואו, כאילו מבחינתי זה מסמל את המהות, כן, של האימהות, כי כאילו כולנו חווינו את העניין הזה כשכועסים אז לא אוהבים, ולא תמיד אם יש ריב עם ההורה, אז אחר כך ההורה נשאר או משהו כזה, שהקונפליקטים... ההיפרדות. כן, שזה נגמר איפשהו, ורק מבחינתי שהוא יראה בי אימא, רק שהוא יראה שאחרי קונפליקט או משהו כזה, אני עדיין שם. הבנתי אותך עכשיו. הבנת כאילו מה אני מתכוונת? כן, זה היה לי קשה גם להסביר את העניין הזה. אבל בגדול, כאילו, את אומרת גם שאין לך את העניין הזה של ערך המשפחה, אני אומרת, כאילו, יש לי תינוק בבית, אבל מבחינתי... זה שאני מחליפה לו חיתולים, וזה עדיין לא הופך אותי לאמא שלו, כאילו, זה שהבאתי אותו לעולם לא הופך אותי לאמא שלו. לא, אבל זה שאת דואגת לכל צורך קיומי שלו. כרגע. אוכל, הזנה. אבל כאילו, סבבה, אבל אם נתן אותה למישהו אחר, כאילו, גם יכול, הוא עדיין יכול להתקיים בלעדיי. הבנתי. אז כאילו, את אומרת, הורה זה מי שנשאר שם, לא משנה מה. לא משנה מה. היא משווה כזה בין התינוקת שהיא הייתה, שנתנו אותה. לא משנה מה, הורה זה מישהו שנשאר שם, לא משנה מה. זה האדם שאיתך מהרגע שחלפו לך טיטולים וכולי, ומגיע כשאתה מקבל קומטה בצבא, ומגיע כשאתה מסיים תואר. זה אגב, זה העורף שאת יודעת. ובטירונות בשבת הוא בא לבקר אותך בבסיס, והוא מלווה אותך לחופה. זה גם דרך אגב יש אנשי צוות שעושים. נכון, המלווה הייתה איתי, אבל זה מה שאני אומרת. ואז מבחינתי, הורה, זה הורה. זה מישהו שהוא שם, לא משנה מה. ועד הסוף. אתם רוצים, בגלל שאין לנו הרבה זמן, אתם רוצים שנבחר איזושהי שאלה שהיא כזאת יותר חשובה, ונבחר אותה כאחרונה? יאללה. מהמם. אז אני אבחר. בחרתי כבר מראש. במקרה הכינות. במקרה זה כבר היה אצלי ביד. היה פרק שלקחתם איתכם הביתה? בחרת, אני. שלקחתם איתכם הביתה. אני אענה. את הפרק של שיראל, אם אתם זוכרים, שזה פרק מאוד לא קל. של בתל? של בתל, נכון.
זה היה לה שם את הקטע עם השם. בתל שנל. אז באמת יש לה סיפור מאוד מעניין, וגם איך שהיא מדברת על זה, ואת אמרת מקודם, אני לא מתחברת לסיפורים שדומים לשלי, אז אני דווקא, שם זה הנקודות שהכי תופסות אותי והכי מרגשות אותי, והיה לי המון חיבורים איתה. כבד דמיון. כן. זה מה שהלכתי איתי הביתה, כאילו, אם זה החיפוש הזה אחרי מישהו שימלא את המקום הזה של אבא ואמא, לא בהכרח מישהו שהוא בריא, ולפעמים להיקלע לכל מיני סיטואציות שהן אלימות ולא בריאות, שאני יודעת מה זה, הייתי שם. אז כאילו זה מאוד מאוד תפס אותי, כי מאוד יכולתי להתחבר למורכבות הזאת ולקושי הזה. והיא בכללי אישה מעוררת השראה, אז תאזינו לפרק. אני אגיד שהפרק שאני לקחתי איתי הביתה זה הפרק שלך, האמת. כי אני והילה היינו ביחד בדירה, היינו שותפות, והכרתי את הסיפור שלך, אבל כשעשינו את התחקיר וכשישבנו להתראיין, זה היה שונה, זה היה אחר, זה היה יותר לצלול לעומק, זה היה מאוד מאוד שונה מהסיפור שלי, אז... אני חושבת שגם המוכנות שלי היום, לעומת באותה תקופה שהייתי בדירה, שזה הייתי בת 19, 20. כן, אולי גם לראות באמת את התהליך והיכולת לדבר על זה, כי אז באמת לא דיברת על זה, לא כלום, כן. אבל גם, כל הזמן את אומרת שם, קיבלתי כאילו לקבל את ה... איך אמרת את זה? לקבל את המציאות כמו שהיא. שזה תהליך כל הזמן, כאילו. בול. יש שם מעניינים. מי רוצה את האחרון? את. אני לא. תביאי לי לבחור. בבקשה. הנה, זו שאלה, וזו שאלה שערן צריך להקריא. אוקיי, השאלה היא, היה רגע שבו הבנתם כמה כוח יש לקול של הצעירים? כן, ברגע, אנחנו עוסקים הרבה בהשמעת הקול, כבר שנים אנחנו עוסקים בהשמעת הקול, גם כשהם משמיעים, ולא משנה, הם משמיעים את זה לחברים שלהם במסגרת איזשהו דיון, וגם שהצלחנו להגיע לפודקאסט, יש לזה המון כוח, גם מהצד שלכם, וגם מהצד שלנו ששומע את זה. כי יש פה קול שהוא, לא יודע, אולי בגלל שאני מושקע יותר מדי בעולם הזה, אבל יש פה קול שהיה חייב להישמע, היה חייב להיות מסופר, וזה הזיז לכולם, הזיז למי שהכניסה את זה לסילבוס של הלימודים, והזיז למי שתרם כסף, וזה הזיז למי שעדיין עובד בפנימייה, וזה הזיז למי שפה, זה הזיז, זה לא נשאר באוויר, זה מה שיפה. אני רציתי להוסיף כאילו רק, לא כמה כוח יש גם לקול של הצעירים, אלא, ובגלל זה, כאילו לא משנה, שרציתי שערן יענה על זה, כי ערן אתה אמרת את זה קודם, לא על הקול של הצעירים, אבל כמה כוח יש לצעירים, כאילו דיברנו על תמות שעלו במהלך העונה, כאילו הצורך לבקש עזרה וכל האתגרים, וערן מאוד מאוד הדגיש כאילו בשיחה שלנו לפני, זה כמה כוחות יש, וכמה משאבים עלו כל העונה הזאת של כמה תקווה יש בלראות גם אתכן וגם את המרואיינים שלמרות כל הקשיים ולמרות כל האתגרים, כאילו איזה אנשים מדהימים אתם וכמה אפשר ללמוד מכם ואיך אתם, כאילו תכלס באמת הכל אפשרי ויש לנו למה להמשיך להיות פה. כן, אתה אומר, למה הצלחת? לא בגלל שאת לינוי בוגרת פנימייה, כי את לינוי. למה את הצלחת? לא בגלל שאת הילה בוגרת פנימייה, אלא בגלל שאת הילה. ואת זה היה צריך להשמיע. כי בסדר, הפנימיה וזה בסדר, אבל בסופו של דבר ההצלחה היא הצלחה שלכם, כי זה אתם. כמו שההצלחה שלנו היא בגלל שזה אנחנו. כי אנחנו מחויבים, כי זה חשוב לנו, כי שמנו על זה הרבה משאבים אישיים, ולכן זה מצליח. זה לא הצליח רק בגלל שיש מסגרת, יש פודקאסט, יש מיקרופונים, יש תומר, יש הקלטה, זה לא, אתה חייב להשקיע בזה, אתה חייב לעבוד בזה. רגשית, אנרגטית, כאילו אתם מאוד משקיעים. אתה חייב לעבוד בזה. תאומים. טוב. אני יכולה לסגור את זה אני? כן. עשית פתיח, אני עשית סגיר? סגור. טוב, האהבות שלי, היה לנו פרק מדהים. רגע, לקראת הסוף, תודה מורי, תודה למנהלת הגדולה והדגולה שלנו, שהביאה לי את התודות להקריא. לא, אבל רגע שנייה, אני רוצה לעשות איזה חצי שנייה לפני ששנייה אני סוגרת את הפרק. אם מישהו באמת זה הפרק הראשון שהוא הקשיב לו, ואלינו המון המון פרקים במהלך הזה, כל אחד אומר, במילה אחת, תקשיבו טוב, לא יותר ממילה אחת, איזה פרק הוא ממליץ ללכת להאזין לראשון, ערן? וואי, אין מצב. אין, את חייבת לבחור. אני לא יכולה לעשות איפה ואיפה. תחשבי על זה, פרק אחד. ואז הגיע הפנימיסט. הפרק של מוטי. אני לא יכולה, באמת אני לא יכולה. את חייבת.
נו, מור, זה אין לנו זמן. מור אני לא אומרת שתבחרו יכולה, את אני לא כל יכולה. הפרקים. לא יכולה. מור. לא יכולה, זה כמו שישאלו אותי איזה ילד אני הכי אוהבת. וזה, תגידי לא, סתם, כזה. תחתכו את זה. את קודם. אוי ואבוי. אני קודם, את פרק 10, פרק 10. אני לא זוכרת את המספרי פרקים, אבל אני חושבת שאת הפרק של שנל, של בתל, אם אתם זוכרים איזה מספר פרק זה? בתל. מה, אני לא זוכרת. בתל אברג'ל. זה פרק של בצרור בתל. מפתחות? לא, משהו עם צרור מפתחות הספירלה, זה עם עם... הספירלה. לא, זה הספירלה ספירלת ההתפתחות. לא, ספירלת זה של ההתפתחות. שירה. שהוא גם... לא, שירה זה צרור מפתחות. הספירלה זה בתל. ספירלת ההתפתחות. את חייבת לבחור אחד. אני לא יכולה. טוב. קחי את הפרק הראשון, הוא נותן אוקיי, הסבר פרק נהדר. אחד. מה זה להיות ילד פנימייה? מה זה להיות ילד פנימי? בסדר. אוף, יש לי עוד מלא דברים שלא הספקתי להגיד. מה, כמו מה? כל מיני דברים. תגיבי שנראה לנו אותך בתגובות. בעוד פרק? אני אכתוב. בתגובות. את רוצה שנערך אותך לא, לעוד לא, פרק? זה דרך אגב חלק מה, אולי את זה רק אני אגיד, שיש כל כך הרבה מה להגיד וכל כך הרבה מה להוסיף, גם בכל פרק שעשינו, זה תמיד כזה, תמיד היה אפשר עוד ועוד להעמיק ועוד להרחיב, וזה מאוד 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 קשה להגיד, לא, אין מה לעשות, כאילו, זה הזמן שיש לנו. בשביל זה יש לנו יום למידה שאנחנו נעשה. נכון. שם נוכל להגיד הכל. תודה רבה לכם, אהובים יקרים שלי, שבאתם. תודה לי. תודה לכם. לך. הקדוש ברוך הוא. תודה לנעמית תומר. ששמרה על דור. אוי, וואו, וואו, ממש, נכון. ממש, ממש. אז באמת, כמו שאמרתי, תודה רבה לכם, ובעיקר, תודה לכל האורחים שהיו לנו כל הפרקים. הפודקאסט הזה באמת לא היה קיים בלעדיכם. למרכז לתרבות מונגשת בתל אביב על האירוח, ולתומר, כתבת פה טכנאי שלנו? המלך שלנו. סליחה, לא טכנאי. לעוזרים שלנו, איתן מרדבירד. זה למה זה צריך להיות בקול שלכם, מבינה? זה... אם את היית מקריאה זה כזה, מה רשום בפרומפטר? מה רשום בפרומפטר? בבקשה לפספוסים את כל הדברים לא, האלה. לא, לא, אז לא, רגע, תנו לי לסיים. לעוזרים שלנו, איתן מרדבירד ורחלי לבבי אברהם מדברה. מדברה או דברה? דברה. לכל הצוות שלנו של כיבוי אורות, ניסים, ערן ומור, לעמותת ילדים בסיכוי שנותנת לנו את הפלטפורמה הזאת, לעדנה גלבוצקי, מנכ"לית העמותה, שאגב, אני בחרתי שזה הפרק שאני חייבת, זה הפרק איתה, פרק 10. 9. לא, 9 קיים. טוב, אחר כך נדון בזה. פרק עם מנכ"לית העמותה, לתמר מילינר ונעמית שלמה, שגם עכשיו יהיה בייביסיטר על הבן שלי, לנו. לינוי הילה ומאורצ'יק, שעוזב אותנו לארצות הברית. והכי חשוב, למאזינים ולמאזינות שלנו, שגם בלעדיכם הפודקאסט לא היה קיים, אולי היה קיים, אבל לא היה שווה וממשיך להתקיים, אז תמשיכו להאזין, יהיו עוד פרקים, אנחנו מקווים. רק תודה קטנה ששכחתי גם לכתוב, והיה לנו חשוב להגיד תודה לרחל שמש, הרואת חשבון שלנו בעמותה, שהאמינה בנו מההתחלה, וגייסה לנו ועזרה לנו עם התקציב. והתעקשה שיהיה תקציב לזה. והתעקשה ותמכה בנו, אז גם חשוב להגיד לה. נכון, היא גם הייתה ממש אורחת נכון, בפרק הראשון היא גם השתתפה. בקיצור, תמשיכו להפיץ, להגיב, ספוטיפיי, יוטיוב. להגיע לטובה, אפל להתנדב, פודקאסט. להיכנס לאתר, תראו איזה פנים יפות יש לרכזת המתנדבים שלנו. וזהו, היה מה זה כיף. ותפיצו, תהינו תפיצו, לנו. זה הכי חשוב, להפיץ את הפרקים. כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, כאילו אין מחר לחיות היום, תחזיק רק היום, כל עוד לא הפסקת